נתי, ואנחנו באמת לאחר תקופה מאוד קשה של 9 חודשים כולנו משוועים לנורמליות, לחזרת החטופים, לחזרתם של החיילים הביתה ולשלווה. אבל דווקא בתקופה הזאת מתחדדים בהיבט של משק האנרגיה שני גורמים שמאוד מאוד משמעותיים. היבט של החוסן האנרגטי וההיבט של הצורך בחיזוק התחרות והורדת יוקר המחיה בתחום הזה, ואני חושב, ועל זה אני רוצה לדבר, איך הגורמים האלה בעצם מתלכדים. ואני רוצה להתחיל בסיכום. אנחנו עכשיו ממש בסוף הרבעון, או יכולים כבר לסכם את החצי השנה הראשונה של 2024, ומה שאנחנו מציגים כאן זה בפעם הראשונה את האומדנים הראשוניים שלנו, איך נגמרה המחצית הראשונה של השנה. ואני חושב שמה שמעניין לראות, למרות המלחמה ולמרות האתגרים, בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים על משק האנרגיה, הוא מפגין חוסן, גם ברמת הביקושים. תראו, בחצי שנה הזאת הביקוש לחשמל במשק גדל ב4% לעומת המחצית הקודמת של השנה שעברה. זאת אומרת, אנחנו לא רואים השפעה של המלחמה על הביקושים נכון להיום. בצד ההיצע, למרות העיכובים, אנחנו מתעכבים בהסבת הפחמיות. העמידה באנרגיות המתחדשות, אנחנו לא נעמוד, וכאן צריך לבוא ולהגיד, היעד של 20% אנרגיות מתחדשות לשנה הבאה, ל-2025, אין לצערנו יכולת לעמוד בו, ויחד עם זאת אנחנו מתקדמים. אנחנו הפחתנו במחצית הראשונה הזאת של השנה ב-20% את השימוש בפחם, הגדלנו בכ-20% את היקף ייצור המתחדשות, ולכן בסופו של דבר, למרות אי עמידה ביעדים, אנחנו כן מתקדמים. מגדילים את ייצוא הגז, מגדילים את צריכת הגז לשוק המקומי, וגם בעולם של התחבורה החשמלית, אנחנו נמצאים היום עם 200,000 רכבים חשמליים על הכביש. אני יכול להזכיר לכם, כשאנחנו דיברנו על ערב עדכון תוכנית הפיתוח הקודמת ב-2018, דיברנו על כך שיהיו 250,000 רכבים על הכביש ב-2025, היו כאלה שאמרו, אתם אופטימיים, אתם מגזימים, אנחנו נגיע ליותר מכך. ולכן אם אני מסתכל על ההיבטים האלה, בסך הכל משק האנרגיה הפגין ב9 חודשים האחרונים חוסן אנרגטי, וכשאנחנו מדברים על החוסן האנרגטי, ודיברו קודמיי על תרחישי הקיצון, אבל צריך לזכור, חלק מהותי מהחוסן האנרגטי הוא גם האמינות האנרגטית. אם אין לנו יתירות ואם אין לנו רזרבה, אז גם החוסן האנרגטי שלנו בסכנה, כי החוסן האנרגטי מורכב בעצם גם מהיכולת לשרוד מצבי קיצון, אבל גם מהיכולת, מהיתירות ומהיכולת לספק את צרכי האנרגיה בצורה שעומדת, מספקת את צרכי המשק. ובהיבט הזה צריך לבוא ולהגיד, כבר היום החוסן האנרגטי שלנו לא קיים, הוא בסכנה. ולמה אני אומר את זה? זה פשוט מאוד. נקבע קריטריון האמינות. קריטריון האמינות שקבע שר האנרגיה אומר, לא יותר מ-1.8 שעות אי הספקה בשנה. זה הקריטריון. ברגע שיש לנו יותר אי הספקה מכך, אנחנו בפגיעה בחוסן האנרגטי. ותסתכלו על הנתונים על העשור האחרון, לא הייתה שנה אחת שעמדנו בקריטריון האמינות, ונכון להיום אנחנו מעבר ל3 שעות אי הספקה בממוצע. אז נכון שהקריטריון הזה עודכן רק בשנה האחרונה, אבל כשמתכננים קדימה, הכתובת הייתה על הקיר. זה לא הייתה הפתעה, ואתם יודעים, אנחנו עכשיו מדברים הרבה אם ניתנו התראות או לא ניתנו התראות. אז אני רוצה להגיד, היום כולם ברור שאנחנו נמצאים ערב מצב של מחסור בחשמל, והוויכוח הוא אם זה ב-27 או 28, אבל כולנו מבינים שאנחנו צועדים לקראת מחסור בחשמל וצורך דחוף בהקמת תחנות, ואני אומר לכם, ההתראה ניתנה. מי שהיה איתנו כאן בשנים האחרונות, משנת 2017, אנחנו על כל במה ובמה חוזרים ומתריעים, והסיטואציה הזאת של בעצם אי עמידה בקריטריון האמינות, היא נובעת מכך שב-2018, שעשו את תוכנית הפיתוח הקודמת, טעו בהערכת חסר של הביקוש לחשמל, כי לא הביאו בחשבון את מהפכת הרכב חשמלי. אנחנו עדיין היום באשליה של רזרבה, כי כשאנחנו סופרים ברזרבה שלנו, אנחנו סופרים תחנות ישנות, שרמת האמינות שלהם נמוכה, שהיו צריכות כבר מזמן להיגרע, תחנות בסולר שעדיין קיימות, בגלל שהמחליף שלהם לא נכנס, אבל זאת אשליה של רזרבה. והדבר השלישי הוא שיטת המכסות. ואנחנו עדיין מנהלים את משק חשמל בשיטה של מכסות, ושאנחנו פועלים במכסות, אנחנו תמיד נהיה במחסור. כי מכסות באה ואומרת, בואו נקים תחנות בדיוק כמה שצריך.
בא אמיר שביט ואומר נקים 2 תחנות כי זה מה שנוגה אומרת שצריך, אבל אנחנו מבינים שבמציאות יש עיכובים ויש איחורים ויש מגפות ויש מלחמות ויש ריקולים ויש תקלות, ולכן אם נתכנן רק מה שצריך בהגדרה אנחנו נהיה במחסור. ולכן בעצם אם אנחנו רוצים גם לקדם את התחרות אבל גם לקדם את האמינות, אנחנו מבינים שחייבים להסיר את החסמים. תראו, אנחנו בוועידה של אנרגיה, אבל אנחנו בוועידה של אנרגיה והכלכלה, והאנרגיה והכלכלה הולכות ביחד. וכשאנחנו מסכמים את החצי שנה הראשונה של 2024, צריכים גם להסתכל במראה ולהגיד את התמונה הכלכלית האמיתית. המשק הישראלי נכנס למיתון. אנחנו מסתכלים על הפרמטרים הכלכליים, התוצר לנפש יורד, הצריכה הפרטית יורדת, ההשקעות במשק יורדות וההשקעות הזרות מתרסקות. יש לזה השפעה על כולנו לכלכלה, אבל דווקא בהקשר הזה אני חושב שחייבים לבוא ולהגיד שמשק האנרגיה יכול וצריך גם לשמש כקטר שיסייע לחזרה של המשק לצמיחה. כי אנחנו מדברים כאן על משק שנדרשות בו לפי תוכניות הפיתוח השקעות עתק. יותר מ100 מיליארד שקל של השקעות במקטע הייצור, בקידום אנרגיות מתחדשות, בקידום הגירה ובפיתוח הרשת, ובעצם קידום ההשקעות האלה וזירוז ההשקעות האלה מייצר ווין ווין. הוא גם מייצר חוסן אנרגטי, כי הוא מגדיר את האמינות, הוא גם מייצר תחרות ומוריד את המחירים, והוא גם משמש מנוע צמיחה למשק, כי אנחנו צריכים היום להניע חזרה את המשק ולייצר את השקעות העתק האלה. ולכן דווקא בעידן ובמצב שבו יש האטה במשק, ההשקעה האנטי-מוחזרית הזאת וקידום והאצת השקעות היא חיונית. ועל רקע הזה אני חייב להגיד לכם שאני לא מבין את המדיניות של רשות החשמל ושל הרגולטור. כי באה נוגה ואומרת, וסמי הציג את זה לפניי, אנחנו צריכים עד שנת 2040 בין 5,400 ל-9,000 מגוואט, תחנות נוספות, בין 8 ל-12 תחנות. ועכשיו איך נקים את התחנות האלה? האם נקים אותם? וזה המינימום. זה המינימום, כי מה יקרה אם נקים יותר מהר מהנדרש? המשמעות היא נייצר יותר תחרות, נייצר יותר חוסן אנרגטי, נייצר יותר התייעלות אנרגטית. אבל איך עובדת היום רשות החשמל? היא קובעת מכסות, וראיתי את ההסדרה לשתי תחנות החדשות. אבל מה הם אומרים? תראו, יש 3 תחנות שכבר עברו החלטת ממשלה, וכבר קיבלו את אישור הממשלה, ואישרו את אישור הוועדות, אבל באה הרשות אומרת, לא, נעשה מכסה, רק 2. אז אי אפשר מצד אחד לבוא ולהגיד, תראו, אין תחרות, ומצד שני, אנחנו נעשה מכסות. ואני חושב שהגיע הזמן שרשות החשמל תקבל, והרגולטור יקבל החלטה, איך אנחנו מנהלים את משק החשמל. האם זה משק תחרותי, או משק של מכסות? אז אפשר להגיד משק החשמל, ננהל אותו כמו את משק החלב. נעשה מכסות ופיקוח מחירים. זה מה שאני שומע פה היום. מכסות ופיקוח מחירים, לא בשביל זה עשינו רפורמה, היינו יכולים להישאר בעולם של מונופול. הלכנו לרפורמה כי אמרנו אפשר לעשות תחרות. אז בתחרות לא עושים מכסות ולא עושים פיקוח מחירים. מה שעושים בתחרות, מסירים חסמים. תהיו כחלונים. מה עשה כחלון בתקשורת? היו מחירים גבוהים. הוא לא פתר את זה באמצעות פיקוח מחירים. הוא אמר, אני מסיר חסמים, אם יש מחירים גבוהים, ייכנסו מתחרים לענף, יתכנסו מחירים לענף, המחירים ירדו. אם אתם מתירים מכסות, אתם מונעים כניסת מתחרים לענף, יש פה בחדר הזה יזמים, אומרים, אנחנו רוצים להשקיע, אנחנו מוכנים להקים תחנות, אנחנו מוכנים להקים סיכונים, ואתם אומרים, לא, חכו, יש מכסות, שלא נקים חס וחלילה יותר תחנות. אז חברים, היום החישוב מאוד פשוט. כשמדברים על תעריף זמינות של 1.5 אגורה, אין בכלל דילמה. כי התייעלות אנרגטית של תחנה יעילה של H, לעומת התחנה שהיא מחליפה, היא הרבה יותר מ1.5 אגורה. זה לבד 4 אגורות בתעריף. ולכן הקדמה מייצרת תחרות, מייצרת חוסן אנרגטי. הגיע הזמן להחליף את הדיסקט ולהבין שמשק תחרותי וקידום השקעות וקידום הצמיחה במשק לא הולכים ביחד עם מכסות. וזה מתחדד לאור... אני חושב שהסוגיה הזאת מתחדדת לאור מה שדיבר היום שר האנרגיה. ואני חושב שהרפורמה שאנחנו רואים היום במשק האנרגיה, פתיחת מקטע אספקה לתחרות, זה הצעד המשמעותי ביותר של פתיחת השוק לתחרות שקרה בעשור האחרון, ותבינו, זה שינוי פרסה.
זה תיקון של עיוות היסטורי של 10 שנים, כי ב-2014 בא הרגולטור הישראלי ואמר, המציא זה פטנט חדש, נעשה תחרות על ידי כך שנאסור מכירה בילטרלית. והלכו לאיזה מודל שלא קיים באף מדינה בעולם, שאומר אסור לעשות הסכמים בילטרליים, המדינה עם המונופול תקנה את כל החשמל. פתיחת השוק להספקה השנה בעצם מתקנת את העוול ההיסטורי הזה, ומאפשרת יצירת תחרות אמיתית. אבל כדי שיהיה תחרות, לא מספיק שיש מסירים את מגבלת המונים, ומייצרים בעצם שחקנים שנכנסים להספקה ומוכרים חשמל תחרותית. צריך גם סחורה, צריך גם חשמל תחרותי. ואם אנחנו מבינים שנכון להיום 60% מהשוק לא בתחרות כי יש להם מונה טיפש והם לא בתעוז, ואנחנו מבינים שעד 2030 בעצם כל הצרכנים עוברים בעצם לשוק התחרותי, אם לא נייצר בצד השני את ההיצע התחרותי, אנחנו מכשילים את התחרות. ולכן האתגר היום הוא להגדיל את ההיצע במשק, אבל גם לוודא שכל תחנה שמוקמת היום היא חלק מהשוק התחרותי, ולא להקים היום יחידות שבאים ואומרים, מקימים יחידות, אבל הן עדיין תקועות בעולם הישן, שהן לא חלק מהתחרות ולא יכולות לעשות הסדרה בילטרלית. ולכן אני מברך על הקול קורא שבא ואומר, בואו נסדיר את השוק של המתח עליון, אבל הוא חייב להיות אוניברסלי לכל התחנות, ולא רק לחלק מהצרכנים. אחרת אנחנו נמצא את עצמנו בעולם שיש עודף ביקוש לחשמל תחרותי, חסר סחורה, ובעצם אנחנו מכשילים במו ידינו את התחרות. כדי לקדם את התחרות, אנחנו חייבים לייצר שוק עמוק ואחיד, חייבים בעצם להאחיד רגולציה. הסיטואציה היום, זה מסובך ולא לצורך, כי בשוק תחרותי יש עולם מאוד מאוד פשוט. יש שוק חשמל, בשוק הזה באים ספקים, באים צרכנים, ובעצם יש מפגש בין קונים ומוכרים. נכון להיום המצב הוא שלקחו את השוק הזה ופיצלו אותו ל6 תת שווקים נפרדים. יש הסדרה אחת לבילטרלים הישנים, והסדרה אחרת לתחנות הרפורמה, והסדרה אחרת למתח עליון, והסדרה אחרת למתח גבוה, ואף אחד לא יכול לסחור עם השני, ואחר כך אומרים, טוב, יש בעיה, אין תחרות, בואו נעשה פיקוח מחירים. אז לפני שהולכים לצעדים דרקונים כאלה, קודם כל בואו נפתח ונסדר את השוק. בואו נסיר את החסמים, תחרות של הכל בכל, כולם מוכרים לכולם, זה המפתח לתחרות, ותראו שבמצב כזה, עם הסרת המכסות, ועם יצירת תנאי התחרות, ושגם אנרגיות מתחדשות והגירה, צריכים ויכולים להשתתף בשוק בדיוק כמו התחנות בגז. איזה היגיון יש שהיום בשוק האנרגיה, אם אתה יצרן סולרי, אתה מקבל S&P של 13 אגורות, כי זה איזו נוסחה שחושב הרגולטור, ואם אתה יצרן בגז, אתה מקבל את הביד שלך שהוא 19 אגורות. איזה היגיון? זה לא שוק, זה בזאר טורקי. העיקרון של שוק תחרותי, שאם היום ב3 בצהריים כולנו באים לשוק בנוגה וקונים חשמל, לא משנה איפה ייצרתי את החשמל, באיזה טכנולוגיה, באיזה מתח, כולם מקבלים את אותו מחיר, ולשם אנחנו צריכים ללכת, ואם נלך לשם וניתן לכולם להשתתף בשוק, תראו שגם המחירים ירדו ותהיה תחרות, ויתייצר הצורך בפיקוח. אני רוצה לדבר להקדיש כמה מילים לנושא שילוב סוללות במשק האנרגיה, כי אני חושב שיש פה מהפכה של ממש. הסוללות מייצרות מהפכה, הם אמצעי למניעת קיטום אנרגיה סולרית שראינו קודם, הם חשובים מאוד לעיצוב התדר, אבל אני גם רוצה פה להציג סימן הזרה. כי הפיתוח של משק האנרגיה, וראינו אותו קודם בתוכנית הפיתוח, הוא שילוב. כדי לקדם את משק האנרגיה צריכים גם וגם וגם. גם רשת וגם סוללות, וגם אנרגיות מתחדשות, וגם אגירה בגז, והתמהיל האופטימיזציה של כולם הוא זה שיוצר את היעילות. ואני חושב שנוצרה פה איזושהי מיסקונספציה שדוחפת את השוק לסוללות כאיזה פתרון קסמים. לא צריך לפתח את הרשת, כי נקים אגירה. לא צריך להקים תחנות כוח, נקים אגירה, וצריך להבין, בואו נבין רגע מה המקום הנכון של אגירה במשק האנרגיה. אגירה הוא פתרון מאוד חשוב כדי למנוע קיטום אנרגיה סולרית, לעיצוב התדר, לרזרבה סובבת, ובגבולות מסוימים לקיטום הפסגה, הוא גם אמצעי יעיל ואפקטיבי שיכול להחליף אנרגיה קונבנציונלית, אבל יש לכך גבול. הוא בוודאי לא פתרון טוב כתחליף לרשת. כשאני אומר לכם שיש רשת עם 13% אובדנים, זה טירוף. זה יקר וזה לא יעיל. הפתרון לבעיית הרשת הוא לבנות רשת.
כשאנחנו מסתכלים על צרכי המשק, ואני חושב שהמספרים שאנחנו רואים כאן בעצם תואמים גם למה שראינו בתוכנית הפיתוח. מה שהמשק צריך כדי לעמוד ב-30% אנרגיות מתחדשות הוא סדר גודל של 3,000 מגוואט של אגירה. כשאני מסתכל על התוכניות היום, אני מרים דגל ואומר, אני חושש שהמשק הזה הולך לכיוון, שהאם אנחנו לא יוצרים בגלל עיוותים רגולטוריים, מצב שיש לנו עודף אגירה. ובעצם תגידו לי, רגע, מה פתאום? אתה מתחיל לדבר על מכסות? הרי אמרת כל הזמן כוחות השוק, ותנו לכוחות השוק לעבוד. כן, כוחות השוק צריכים לעבוד. אבל אם הסיגנלים שהרגולטור נתן הם כאלה, שבעצם יוצרים היום תיעדוף עודף להגירה, אנחנו כיזמים והמשק כמשק יכול למצוא את עצמו בסיכון. ובואו רגע נבין פה את גורמי הסיכון. בואו נבין שהסיגנלים שאנחנו רואים מהם בשוק לא בהכרח משקפים את מצב השוק העתידי. קודם כל, המשאבים שנקבעו היום, נקבעו בשנת 2022, בשנה שבה באמת מחירי הסוללות היו בשיא. הירידה במחירי הסוללות בסוף תתבטא וצריכה להתבטא במחירים היחסיים. ולכן מי שהיום מקים פרויקט של אגירה סטנד אלון ובא ואומר, אני משלה את עצמי שיחס המחירים בין פסגה לשפל שיש היום, שנקבע לפי התעריפים של 2022 יהיה לנצח, לוקח פה סיכון עודף. שתיים, צריך להבין, ברמה המשקית, סוללות הם לא פתרון שמחליף הספק ייצור מעבר לכמות מסוימת. הסוללות הראשונות שאנחנו מכניסות לשוק מאוד מאוד עוזרות לנו, הן קוטמות לנו את האירועים של השיא הזמני. אבל ככל שמוסיפים יותר ויותר סוללות, התועלת שלהם לאמינות האנרגטית פוחתת. ואם אתם רואים היום בסדרות, מדברים על מקדם קיבולת של סוללות של בסביבות ה-80%, אתם צריכים להבין שאנחנו רואים מה שקורה בעולם, ככל שיש יותר סוללות, התרומה שלהם כמחליף לתחנות כוח פוחתת. תבינו את זה, אני אתן לכם את הדוגמה הכי טובה. בעולם שבו כבר השטחנו את עקומת הביקוש, יש לי ביקוש שטוח לחלוטין, אם אני מוסיף סוללה נוספת היא לא עוזרת לי בכלום, כי אין לי מה לאגור. אז בעצם כל סוללה נוספת התועלת שלה הולכת ופוחתת, ולכן זה יתבטא בכך שגם מקדמי הקיבולת האלה פוחתים, ולכן אנחנו צריכים להבין שהתכנון האנרגטי שלנו הוא שילוב, וצריך להיזהר מפתרון, גם פיננסית וגם תכנונית, מפתרון שמסתכל רק על אמצעי אחד, אנחנו צריכים שילוב של טכנולוגיות ייצור. נקודה נוספת שאני רוצה להדליק נורה אדומה זה נושא המשאבים והתעריפים. אם נסתכל את המגמות לאורך זמן, אנחנו צריכים להבין ששפל יום ושפל לילה לא מתנהגים אותו דבר. בלילה יותר רכבים חשמליים נכנסים, הביקוש גדל, אין אגירה ואין שמש, המחיר יעלה. ביום, ככל שיש יותר אנרגיה סולרית, המחיר ירד, אנחנו לאורך זמן נחזור חזרה לעולם של 3 משאבים. צריך להבין, אי אפשר לבוא ולהגיד מה שהיה ומה שיהיה. גם בהשוואה בינלאומית, הפער משאבים שלנו חריף מדי, צריך להבין שיש פה שינויים וסיכונים. כשאני מסכם את כל אלה, ואני מסכם את גורמי האי-ודאות האלה, מה אנחנו לומדים מכך? העולם הוא דינמי, העולם הוא משתנה, עולם שבו אנחנו תלויים בכך שרגולטור יתעורר פעם ב5 שנים ויעדכן את התעריפים, יוצר סיכונים לא סבירים. אנחנו חייבים לעבור לכלכלת שוק, אנחנו חייבים להסיר חסמים, אנחנו חייבים לאפשר לכל התחנות להשתתף, גם בשוק ה-S&P וגם בשוק הבילטרלי. אין היגיון היום לצאת למכרז ולבוא ולהגיד, אני יוצא למכרז, אבל מי שזוכה במכרז עדיין חייב למכור חשמל רק למונופול של נוגה. זה היה העולם הישן. אנחנו חייבים לייצר תחרות של הכל בכל. אנחנו חייבים לייצר שוק S&P תחרותי. אנחנו חייבים לייצר תחרות בהספקה שכל השחקנים משחקים בהם. אנחנו חייבים לאפשר מסחר בין מספקים. אנחנו חייבים לבטל את המכסות ולהסיר חסמי כניסה לשוק. אם נלך לכל הצעדים האלה, אנחנו גם נוריד את יוקר המחיה, גם נגדיל את החוסן האנרגטי, גם נגדיל את התחרות וגם נקטין את זיהום האוויר והפלטות. ואני חושב שעכשיו, דווקא לאור האתגרים של החוסן האנרגטי, יש לנו שעת כושר לבוא ולהגיד, אנחנו דוחפים את הכלכלה הזאת קדימה, אנחנו משנים סדרי עולם ומאפשרים לשוק הפרטי לייצר יעילות, תחרות והפחתת פלטות. תודה רבה.